רוני דלומי מככבת בסדרה החדשה של הוט, אופוריה, שמציגה תכנים לא פשוטים בכלל מעולם בני הנוער. לצידה יככבו עוד לא מעט כוכבים צעירים. בואו נדבר איתם. איזה נער היית? מופרע. היה לי גיל התבגרות, אבל כזה קיצוני, ממש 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 לא. הייתי ילדה טובה, עבר. הסדרה הזאת אולי קצת תאיר את האנשים, קצת את ההורים. מתרגשת? מאוד. דמות לא קלה יחסית לתפקיד ראשון. כן. אני שמחה דווקא שזה התפקיד הראשון שאני עושה. משהו בחיבור לדמות נורא עבד. נערה בת 17 שעוברת איזושהי טראומה, היא נורא אפתית, היא נורא משועממת, נורא לא אכפת לה, מנסה למצוא ריגושים. כשאת רואה חומר כזה בקולנוע, את אומרת זה אומנות וזה נוקב. ואנשים פתאום נבלים קצת שזה מגיע לטלוויזיה. אנשים מעדיפים להעלים עין. אבל אם ילדים מסתובבים עם אקדח, אז זו המציאות. מפה הולכים לצאת כוכבי העתיד של ישראל, ללא ספק, כי יש פה שחקנים צעירים ומבריקים. רוני דלומי בתור שחקנית. היא שחקנית מעולה, וכל הכבוד לה, שפו, שפו.